איך זה מרגיש לך להיות מדריכת הורים בתקופה הזו? למי שאני יכול לעזור בחינם, בייעוץ, ככה להכווין קצת, לדבר עם ההורים עכשיו, המבוגרים, הם לא במקום החזק שלהם בשביל לתת את הרוגע וכוח ולעודד את הילדים עכשיו בלחץ, כי הילדים מרגישים, כי הילדים מדברים על המלחמה. אמנם אולי אין להם עכשיו פה כסף לזה, תנוי באמת, אבל יש להם צורך כי הם ריקים, והם צריכים למלא את הסורס שלהם.